חשוב כי אני יכול לדבר עם החברים ישראלי שלי. זה מאוד חשוב ללמוד את השפה העברית בגלל זה השפה של העם שלנו וזה השפה של התנ"ך ואני חושבת שזה מאוד חשוב שיהודים ילמדו את השפה שלנו, של העם שלנו. שלום, שמי עמי. אני חושב שעברית חשוב כי עברית השפה של יהודים ואני יהודי. עברית חשוב לי, כדאי לקשור עם הזהות היהודי שלי ועם המשפחתי ישראלי. כשאני לומדת עברית, אני מרגישה כמו חלק של קהילה יותר גדולה בעולם.
חושבת שהלימוד העברית הוא מאוד חשוב לכל היהודים בעולם, כי אנחנו יכולים לדבר עם המשפחה שלנו שגרים בישראל או עם ישראלי או יהודי. גם כשאנחנו יכולים להבין את כל מה שכתוב או דיבר בישראל, הבית של כל המשפחה שלנו. תודה. זה חשוב לי ללמוד עברית כי אם אני יכולה לדבר בעברית אז אני יכולה לדבר עם אנשים בישראל ואני גם יכולה להבין דברים כמו התורה והתפילות בסידור. ללמוד עברית זה חשוב לי בגלל שעברית זה הדבר שמחובר לי לישראל, שזה המדינה של היהודים. עברית ממש חשוב לי כי זה דבר שיכול להבר לי ליהודים ואנשים בכל העולם שגם מדברים בעברית ואני חושבת שזה דבר מיוחד שרק יהודים וילדים כמוני יכולים לעשות ואני חושבת שזה ממש מעניין שאני יכולה לעשות.
עוד סיבה ללמוד עברית זה הקריאה בתורה. לפני שנה אחת אני היה לי בר מצווה ואני קראתי את הפרשה וההפטרה בעברית. זה חשוב ללמוד את השפה העברית, כי זה שימושי לדעת שפות אחרות, וזה כיף ללמוד על התרבות של ישראל.